הזה אני פה בעוד סרטון חדש, ובסרטון הזה אנחנו הולכים לפתח מלטן למל מטל בפעם השנייה. יש לי כבר מל מטל אחד, וזה הולך להיות המל מטל השני שלי. הנה האנימציה של הפיתוח. והנה הוא מל מטל. והנה המל מטל השני שלי. יש לי את זה, ויש לי את זה. ואני מקווה שראיתם את הסרטון הקודם שלי שבו השגתם יו. יאללה ביי.